הזה. הם עשו עבודה מדהימה, החזיר את כולם, ואנחנו רוצים להגיד תודה לאל. כן? אנחנו רוצים להודות לאלוהים על כוחות הביטחון שלנו, על כולם. הללויה, תודה לאל. ולשמור על האיזון הזה. והוא עשה, הוא שומר, הוא איתנו, והכבוד לאלוהים על כל פועלו. כן, נפתח בתפילה. אנחנו ממשיכים עם ספר דברים. אנחנו בפרק 7, בואו נקדיש את הזמן הזה לאדון. אלוהים אבינו הקדוש, אנחנו משתחווים לך, אנחנו קהילה, לב אחד עכשיו. באים לפניך, כס כבודך, בזכות ישוע המשיח אדוננו מלכנו, שא אלוהים, ואנחנו מודים לך שאתה סולח ומנקה את החטא שלנו, את הדברים שלנו, את המחשבות שלנו, את הלבבות שלנו, את הפה שלנו. אדון, אתה מנקה, ועל זה אנחנו רוצים להודות לך. ודברך קדוש, ואנחנו כאן מבקשים שאתה תקדש אותנו כאן בדברך, שהדברים יהיו לכבודך ויהיו אמת, משנה את החיים שלנו, אדון, אמיתות שיבנו אותנו להיות יותר מקודשים לך, יותר שלך, יותר קרובים אליך, אדון, אחד לשני. וכן, שהדברים ישפיעו החוצה מהמקום הזה לתוך חיינו, לעם הזה שכל כך צריך אותך. ברך את הזמן הזה בשם ישוע, אמן. אז פסוק אחד מהפרק הקודם, כן? דברים פרק ה', מי זוכר פסוק אחד ממש מהר? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. יפה. אז זה היה ההקדמה לפרק שלנו. כמו שאני תמיד אוהב, אני רוצה להתחיל עם סיפור. והסיפור הזה הוא ממש לא מזמן, וגם לפני הרבה זמן. לא מזמן היינו באנגליה, והלכנו לבקר את אמא של פיית' במקום שנקרא טנברידג' ווילס, וזה באזור ממש יפה באנגליה. וירדתי מהרכבת והסתכלתי מעבר לכביש וזיהיתי את המקום המדויק שאמרתי לפיית' בפעם הראשונה שאני אוהב אותה. זה היה משהו כמו 1988 או 9. ולמה זה זכור לי? קודם כל מאוד התרגשתי להגיד לה פעם ראשונה שאני אוהב אותה, והיא הסתכלה אליי ואני זוכר את מה שהיא אמרה לי. היא אמרה, למה? למה? וזה נשאר לי, זה באמת הייתי צריך לעצור ולחשוב על זה. עם השנים הייתי נוטה להגיד, זה בגלל שהיא כל כך חכמה, היא רופאה, מי אני, אבל זה קצת פגע בה, היא אמרה לא, בגלל היופי, אז אמרתי בגלל שהיא כל כך חמודה ויפה, אבל למה אני אוהב? באמת זה שם אותי במקום אחר, והרבה ממה שאנחנו נסתכל עכשיו זה למה אלוהים אוהב את העם הזה. באסיפה הראשונה דיברנו קצת על להיות נבחר, למה הוא בוחר, אנחנו מיעוט שבמיעוט כאן בחיפה, והנה הוא בחר בנו, זה דבר מדהים. למה הוא בחר בי? למה הוא אוהב אותי? ואנחנו נסתכל קצת על העניין הזה. יש לנו פרק לפנינו, אז נתקדם קצת. אני חושב שאם הייתי מתמצת את הפרק הזה, אנחנו עכשיו בפרק 7,
הפסוק הראשון הוא בעצם מתמצת יפה את הפרק. כי אביך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה. זה מתמצת את מה שאנחנו הולכים ללמוד עכשיו בפרק הזה. איפה שאנחנו עכשיו, אותי זה מדהים שיש לנו את הפריבילגיה הענקית להיות בארץ הזאת עכשיו. איזה דבר, איזה מתנה נפלאה עבורנו. להיות כאן, בארץ המובטחת, לחיות כאן, לחוות מלחמה. הכי קשה זה לא להיות בארץ שיש מלחמה. זה לדעתי הכי קשה, אבל איזו ברכה עבורנו. והנה אנחנו מסתכלים אחורה עכשיו, הפרק שלנו, הם עומדים לחצות את הירדן לתוך הארץ המובטחת. מה לעשות שם שאתם מגיעים לשם? זה הפרק שלנו. שם בצד השני של הירדן, איפה שאלוהים מביא אתכם, שימו לב, זה מה שאני מבקש מכם. אז כולם לעקוב איתי, אני אקרא את כל הפרק. זה גם עוזר לנו קצת להיכנס. דברים פרק ז'. כי אביך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, ונשל גויים רבים מפניך, החיתי והגרגשי והאמורי והכנעני והפריזי והחיבי והיבוסי, 7 גויים רבים ועצומים ממך. ונתנם אדוני אלוהיך לפניך והכיתם, החרם תחרים אותם, לא תכרות להם ברית ולא תחנם. ולא תתחתן בם, בתך לא תיתן לבנו, וביתו לא תיקח לבניך. כי יסיר את בנך מאחריי, ועבדו אלוהים אחרים, וחרה אף אדוני בכם, וישמיתך מהר. כי אם כה תעשו להם מזבחותיהם, תיטוצו, ומצבותם תשברו, ואשריהם תגדעון, ופסיליהם תשרפון באש. כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, בחר אדוני אלוהיך להיות לא לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. לא מרובכם מכל העמים חשק אדוני בכם ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים. כי מאהבת אדוני אתכם ומשמרו את השבועה אשר נשבע לאבותיכם, הוציא אדוני אתכם ביד חזקה, ויבדך מבית עבדים מיד פרעה מלך מצרים. וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים, האל הנאמן, שומר הברית והחסד לאוהביו, ולשומרי מצוותו ל1000 דור. ומשלם לשונאיו אל פניו להעבידו, לא יאחר לשנאו אל פניו ישלם לו. ושמרת את המצווה ואת החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי מצווך היום לעשותם. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. ואהבך וברכך וירבך, וברך פרי בטנך ופרי אדמתך, דגנך ותירושך ויצהריך, שגר אלפיך והשטרות צונך על האדמה אשר נשבע לאבותיך לתת לך. ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה ובבהמתך. והסיר אדוני ממך כל חולי וכל מדווי מצרים הרעים אשר ידעת, לא ישימם בך ונתנם בכל שונאיך. ואכלת את כל העמים אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תחוס עינך עליהם ולא תעבוד אלוהיהם, כי מוקש הוא לך. כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איכה אוכל להורישם? לא תירא מהם, זכור תזכור את אשר עשה אדוני אלוהיך לפרעה ולכל מצרים. המסות הגדולות אשר ראו עיניך, והאותות והמופתים, והיד החזקה, והזרוע הנטויה אשר הוציאך אדוני אלוהיך. כן יעשה אדוני אלוהיך לכל העמים, אשר אתה ירא מפניהם. וגם את הצירעה ישלח אדוני אלוהיך בם, עד עבוד הנשארים והנסתרים מפניך. לא תערוץ מפניהם, כי אדוני אלוהיך בקרבך
אל גדול ונורא. ונשל אדוני אלוהיך את הגויים האל מפניך, מעט מעט לא תוכל כלותם מהר, פן תרבה עליך חיית השדה. ונתנם אדוני אלוהיך לפניך, והמם מהומה גדולה עד הישמדם, ונתן מלכיהם בידיך, והעבדת את שמם מתחת השמיים, לא יתייצב איש בפניך עד הישמדך אותם. פסילי אלוהיהם תשרפון באש, לא תחמוד כסף וזהב עליהם, ולקחת לך פן תבקש בו, כי תועבת אדוני אלוהיך הוא, ולא תביא תועבה אל ביתך, והיית חרם כמוהו, שקץ ותשקצנו, ותאב תתאבנו, כי חרם הוא. הללויה. רלוונטי עבורנו היום? רלוונטי, זה כל כך מתאים לנו היום, הפרק הזה, בכלל בסיטואציה שלנו, כן? אז בואו נראה, חילקתי את זה ככה, פסוקים 1-6, כיצד עליהם להתייחס לעמים שיושבים בארץ המובטחת ולמה? פסוקים 7-16, אלוהים יוזם אהבה ללא תנאי, ופסוקים 17-26, אתגרים לפניהם, עליהם לפתוח באלוהים. אני חושב שכבסיס לפרק הזה, אנחנו חייבים לזכור שוב את הנבואה הקצרה, החשובה, שניתנה לאברהם בברית בין הבתרים. אז בראשית, פרק 15, פסוקים 13-16. נבואה שאברהם קיבל כשהוא היה בתרדמת עמוקה. ויאמר לאברהם, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדון ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה, ודור רביעי ישובו הנה, כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. נבואה שניתנה כבר לאברהם, ואני אומר שזה פרק רלוונטי גם לגבינו היום, כיצד אנחנו כאן בישראל עלינו להתייחס, ואיך הממשלה שלנו צריכה להתייחס לגויים שחיים כאן בקרבנו. מוסלמים, דרוזים, נוצרים וכל השאר, כיצד אלוהים מתייחס אליהם וכיצד עלינו להתייחס אליהם. מה שאנחנו רואים בנבואה לאברהם בברית בין הבתרים, שהרבה לפני שהצאצאים של אברהם יגיעו להתנחל בארץ המובטחת, צפויים להם 400 שנה של עבדות במצרים, וזאת על פי תוכנית אלוהים. רק אחרי 400 שנה הם יצאו ממצרים ברכוש גדול. בפסוק 12 כתוב, ודור רביעי ישובו הנה. ואני לא יודע אם הוא חשב אולי דור רביעי, והוא התייחס ל100 שנה זה דור, יכול להיות, אולי, כן? על פי הנבואה כאן, התחייה של 400 שנה הייתה קשורה להצטברות עוון האמורי לפני אלוהים. אין ספק שאלוהים הוא אל מלא חסד ורחמים, אבל חסד אלוהים המושלמת כוללת צדק אלוהים מושלם. ואנחנו רואים בכתובים הרבה דוגמאות לסבלנות והחסד של אלוהים כלפי ישראל וגם כלפי העמים. ואני אומר, חסדו וצדקתו עם כל אדם גם איתנו. הפסוק שאנחנו מיד חושבים עליו הוא מהשנייה לפטרוס פרק 3 פרק ג' פסוק 9. אין אדוני מאחר בדבר אשר הבטיח, כמו שיש החושבים זאת לאיחור, אלא שהוא מעריך אפו לנו, אין הוא רוצה שיובד איש, אלא שהכל יבואו לידי תשובה.
ואת זה, את האורך רוח והסבלנות הזאת, אנחנו רואים כבר בבראשית, כבר בזמן של נוח, כשהחטא התגבר בעולם, רואים את זה עם סדום ועמורה, רואים את זה עם יונה ונינווה, ומה שבטוח שיהיה לכולם ברור, יום של דין וחשבון בו יבוא לכולם. אמרתי את זה בעבר ואני חוזר ואומר, כל בני אדם הם בריאה של אלוהים, הוא רוצה שכל בני אדם יבשעו. פולוס כותב בראשונה אל תימותאוס פרק ב' פסוק 3, טוב הדבר הזה ורצוי בעיני אלוהים מושיענו, החפץ שכל בני אדם יבשעו ויגיעו להכרת האמת, הן אחד האלוהים ואחד המתווך בין אלוהים לבני אדם, האדם המשיח ישוע, אשר נתן את עצמו כופר בעד הכל. עכשיו חזרה לקטע שלנו, פסוקים 1-6. עם ישראל עומדים להיכנס, לכבוש את הארץ המובטחת, ואנחנו כבר יכולים להגיד שנשלמה עוון האמורי. זהו, תקופת החסד עבורם חלפה, זמנם הגיע. פסוק 1, כי אביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, ונשל גויים רבים מפניך, החיתי והגרגשי, והאמורי והכנעני והפריזי והחיבי והיבוסי, 7 גויים רבים ועצומים ממך. עד לכאן אלוהים הביא אותם, וגם בצד השני של הירדן אלוהים יהיה איתם. וכדי לנשול את העמים ולרש את הארץ המובטחת יש עבודה. לנשול, הכוונה ממש לעקור אותם, להוציא אותם בכוח, גויים רבים וגדולים שיושבים שם. כאן ספציפית הוא מזכיר 7 עמים, בהשוואה לכתובים אחרים, ויש כתובים אחרים שמוזכרים עמים אחרים, כן? וכאן אני פשוט מגיע למסקנה, השמות ומספר העמים משתנים, לדעתי זה פחות חשוב. מה שכן חשוב לשים לב, העמים בארץ המובטחת גדולים וחזקים מהם, ולכן הם זקוקים לעזרת אלוהים. פסוקים 2-4, ונתנם אדוני אלוהיך לפניך, והכיתם החרם תחרים אותם, לא תכרות להם ברית, ולא תחנם, ולא תתחתן בם ביתך, לא תיתן לבנו, וביתו לא תיקח לבנך, כי יסיר את בנך מאחרי, ועבדו אלוהים אחרים, וחרה אף אדוני בכם, וישמידך מהר. קודם כל הצלחה נגד העמים שנמצאים בארץ המובטחת הוא בזכות אלוהים ולכבודו. אלוהים הולך לפניהם וגורם להצלחה שלהם. תחשבו מה שקורה גם היום, אני מאמין שזו אותו אמת, כן? אלוהים הולך לפניהם וגורם להצלחה שלהם. ובכל זאת הם מתבקשים להילחם ולהכות ולהחרים את העמים שיושבים בארץ המובטחת. אלוהים אומר בפירוש לא לכרות איתם ברית, לא לתת להם חנינה ולא להתחתן איתם. והוא מסביר בדיוק מה הוא רוצה בפסוק 5. כי אם כה תעשו להם, מזבחותיהם תיטוצו, ומצבותם תשברו, ואשריהם תגדעון, ופסיליהם תשרפון באש. הרס טוטלי של כל סממן דתי שלהם. לפוצץ, לשבור, לגדוע ולשרוף. כל דבר הקשור לדת שלהם, כדי שתוכלו לשבת בביתך בארץ המובטחת. אני לא רוצה לראות את התועבות האלה, את הדברים הנוראיים האלה, לא רוצה
לראות אותם כאן. למה? מה רע ביופי של בתי המקדש האליליים? תרבות עתיק ומפואר של אלילים. מה רע? התשובה הרבה רע. סוג של רע שאלוהים יודע מאיים על עמו, והוא רוצה לחסוך מהם להיות מושפעים על ידי העמים האלה. הוא לא רוצה שהעם שהוא אוהב יהיו דומים לעמים שיושבים בחבל הארץ שהוא הבטיח להם. הוא מתייחס ספציפית לעבודת האלילים והמנהגים הנוראים שכרוכים בעבודת האלילים. אלוהים לא רוצה שהתינופת הזאת ייגע בהם וישפיע עליהם. באיזשהו אופן על עם בחירתו. הוא רוצה שישראל יהיו שונים, נפרדים, מקודשים, רק בשבילו. והוא מזהיר שברגע שעם ישראל יהפכו להיות כמו העמים האלה, לא נבדלים, עובדי אלילים, כמו כולם, אז הם יישמדו. זה מה שהוא אומר. וזה גם מסביר למה כל כך הרבה מהמנהגים, מהמצוות שאנחנו רואים, בתורה נועדו להבדיל בינם לבין סביבתם, כדי שיהיו שונים עם כל הקושי והתחייה העולמית שכרוכה בזה. פסוק 6. כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, בך בחר אדוני אלוהיך להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. עם ישראל נועדו להיות עם שמקודש ליהובה, לאדוני. עם נבחר על ידי אלוהים. עם סגולה עבור אלוהים. בקיצור, שונים מכל העמים על פני האדמה. לא קל להיות שונה. הרוב בפסוק 6 די ברור, אבל עם סגולה, אני רוצה להתעכב על התיאור הזה. היום כשמדברים על סגולה יש כל מיני מחשבות. בקבלה לדוגמה, כשמדברים על סגולה או על סגולות, מדובר על כוח מגי, כוחות על, כוחות כישוף. לא על זה מדובר, כן? למרות שזה, בשפה העברית המודרנית מדברים על זה באופן הזה. לא על זה מדובר. מה שאנחנו רואים בתנ"ך כאן, שמדובר על סוג של אוצר יקר לאלוהים. עם סגולה עבור אלוהים. עם שחביב על אלוהים. עם שייחודי עבור אלוהים. אלוהים אוהב את כל העמים. אבל ישראל הם האוצר המיוחד של אלוהים. ונשאלת השאלה למה? למה הוא בחר בי? למה הוא בחר בנו? למה הוא אוהב אותי? האם זה בגלל שיש לעם ישראל סגולות מיוחדות? כוחות על? כמובן שלא. אולי חכמים יותר? גדולים יותר? חיל אוויר חזק יותר? הייטק? כמובן שלא. והוא מסביר בקטע הבא שלנו, פסוקים 7 עד 16. אנחנו רואים שפה בקטע שלנו, ולדעתי הוא אומר לעם ישראל ולעם היהודי בכלל, לא מרובכם מכל העמים חשק אדוני בכם ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים, כי מאהבת אדוני אתכם ומשמרו את השבועה אשר נשבע לאבותיכם הוציא אדוני אתכם ביד חזקה ויבדך מבית עבדים מיד פרעה מלך מצרים. וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים האל הנאמן שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו לאלף דור. הוא משלם לשונאיו על פניו לעבידו, לא יאחר לשנאו, אל פניו ישלם לו. ושמרת את המצווה ואת החוקים
ואת המשפטים אשר אנוכי מצווך היום לעשותם. אלוהים הולך להשתמש בעם היקר שלו, להפעיל על פי תוכניתו את הזעם שלו על עמים אחרים. שעת הדין שלו על עובדי אלילים רשעים. מדובר על תוכנית אלוהים, צדקת אלוהים, ואפשר להגיד זעם אלוהים. זה פועל אלוהים להשמיד את העמים האלה. זה הולך יד ביד עם האחריות של עם נבחר להיות נבדלים מהעולם, דוגמה לעמים אחרים, אור לגויים. במידה מסוימת זה מזכיר לנו את הקריאה אל כל תלמידי ישוע להיות נבדלים מהעולם. בראשונה ליוחנן פרק ב' פסוק 15, אל תאהבו את העולם אף לא את מה שבעולם. איש אם יאהב את העולם אין בו אהבת אב. כי כל אשר בעולם, תאוות בשרים, תאוות העיניים וגאוות הנכסים, לא מן האב הוא כי מן העולם. והעולם עובר עם תאוותיו, אך העושה את רצון אלוהים עומד לעד. ואנחנו זוכרים את הדברים החריפים באיגרת יעקב, פרק 4, פסוק 4, אינכם יודעים כי ידידות עם העולם היא איבה לאלוהים. לפיכך מי שרוצה להיות ידיד לעולם הופך להיות אויב לאלוהים. ובקטע שלנו הוא גם אומר בזהירות ישראל לא להתנשא. כמה דוחה ומכוער לראות גזענות דתית מתנשאת. למה הוא בחר בישראל? כי הוא רצה, כי הוא ריחם על ישראל. הם לא צדיקים יותר, או טובים יותר, או ראויים יותר, לא. גם לא כי היו גדולים או חכמים, חזקים או יפים יותר. אנחנו יודעים בוודאות על אלוהים שהוא נאמן לשבועה שלו, לאברהם, ליצחק וליעקב, וכדי שיהיה ברור לכולם בכל דור ודור שאדוני לעולם נאמן. ואני חושב אם יש משהו שאנחנו צריכים לצאת מכאן זה לדעת שאלוהים יהוה נאמן ורחמן. להגיד את זה באופן מוכרז. אלוהים רחמן ונאמן. בהמשך המקטע שלנו מדגיש בפסוק 10 שהוא משלם לשונאיו אל פניו לעבידו, לא יאחר לשנאו אל פניו ישלם לו. אמנם אלוהים משתמש בישראל להפעיל את זעמו וכעסו על שונאיו, אבל זאת לא אומרת שזה בזכות צדקתם של ישראל. כאן אלוהים אומר שהבעיה שיש לו עם שונאיו, עמים ודתות שפועלים באופן אקטיבי נגדו, אבל לגבי ישראל, הפוקוס שלהם חייבת להיות על אחריותם מצידם להיות נאמנים לברית. כי משם תבוא לעם הברכה. לגבי ישראל צדקתם וברכתם קשורה לנאמנות בלתי פושרת לשמור את המצווה והחוקים ואת המשפטים אשר הוא מצווה אותם לעשות. אחרי שראינו שאהבתו ובחירתו מלכתחילה היו ללא תנאי, אנחנו רואים לגבי הברכות שלו עבור העם העתידים לחיות בארץ המובטחת, שהברכות קשורות באופן ישיר לנאמנות שלהם לשמור את הברית. וזה חשוב להפנים את זה, כן? בקטע הספציפי הזה משה אומר לשמור את הברית. רגע, איבדתי את המקום.
פה בקטע הספציפי שלנו משה אומר לדור הזה שהברית שנשבע לאבותיהם רלוונטי עבורם, אבל שימו לב, על פי הקטע הזה, רק אם הם ישמרו את המשפטים והמצוות בנאמנות. כאן אני רוצה לציין, כי אני חושב שזה חשוב להבין. זאת לא אומרת שאם הדור הזה לא יהיו נאמנים, אז גם אלוהים חדל להיות נאמן לברית ההבטחות הנצחית שלו. אנחנו יודעים שהוא נשאר נאמן תמיד עד סוף העולם. עד שנכבה הירח ונכבה השמש, אלוהים נאמן, כן? לעם שלו. אבל הברכה על כל דור קשורה לנאמנות של הדור הזה וציות אליו. באיגרת תימותאוס השנייה פרק ב' פסוק 13 כתוב: אם איננו נאמנים הוא נשאר נאמן כי לא יוכל להתכחש לעצמו, מה שדומה לדברים שאנחנו קוראים באל הרומים פרק 11 לגבי הנאמנות הנצחית של אלוהים לישראל. פסוק 28: אמנם במה שנוגע לבשורה הם אויבים בגללכם, אבל במה שנוגע לבחירה אהובים הם בגלל האבות, שהרי אין האלוהים מתחרט על מתנותיו ועל בחירתו. אנחנו נמשיך בקטע שלנו מפסוק 12. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך, ואהבך וברכך וירבך וברך פרי בטנך ופרי אדמתך, דגנך ותירושך ויצריך, שגר אלפיך ועשתרות צונך על האדמה אשר נשבע לאבותיך לתת לך. ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה ובבהמתך. והסיר אדוני ממך כל חולי וכל מדווי מצרים הרעים, אשר ידעת לא ישימם בך, ונתנם בכל שונאיך. ואכלת את כל העמים אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תחוס עינך עליהם ולא תעבוד אלוהיהם, כי מוקש הוא לך. אני רוצה לציין את הברכות המובטחות שהוא פורס, אני חושב אפילו לפנינו היום בקטע הזה. הוא אומר דבר כזה: יהיה לכם את הביטחון האישי בנאמנות אדוני לברית האבות עבורם, כן? יהיה להם את הביטחון האישי. יהיה להם ביטחון אישי באהבת אלוהים והברכה שלו עבורם. הם יתברכו בפוריות ילדים ומשפחה. הם יתברכו בחקלאות משגשגת. הצאן והבקר שלהם יהיו פוריים, לא עקרים. בכלל, מבחינת בריאות מפליאה. המחלות שהכירו במצרים שהיו עבדים, אלוהים ישים אותם על השונאים שלהם. ואז בפסוק 16 הוא אומר: ואכלת את כל העמים אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תחוס עינך עליהם ולא תעבוד אלוהים, כי מוקש הוא לך. עבור כל מאמין נאמן שבברית עם אלוהים, ואנחנו בברית עם אלוהים, כן? חשוב לזכור, עם כל הברכות עדיין נצטרך להתמודד עם מלחמות. כוחות השטן והרשע עדיין פועלים נגד בחירי אלוהים. אבל הברכה נמצאת בביטחון שבגבורתו וכוחו הניצחון מובטח. אין מקום להתנשא, אין מקום להתגאות. הכבוד והתפארת תמיד לאדון, ואנחנו חייבים תמיד להיות בענווה. אדוני רואה בעמים האלה מוקש רוחני, איום רוחני, ולכן הוא מצווה לא לעבוד את אלוהיהם, לא לחוס עליהם, והוא מצווה: ואכלת את העמים האלה
אשר אדוני אלוהיך נותן לך, והכוונה כאן הוא ממש לטרוף אותם. הקטע האחרון, פסוקים 17 עד 26, מתייחסים למשימה הקשה שעומדת לפניהם. כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איכה אוכל להורישם. לא תירא מהם, זכור תזכור את אשר עשה אדוני אלוהיך לפרעה ולכל מצרים, המסות הגדולות אשר ראו עיניך, והאותות והמופתים והיד החזקה והזרוע הנטויה אשר הוציאך אדוני אלוהיך. כן יעשה אדוני אלוהיך לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. לא מזמן כשכולם שאלו האם האמריקאים ייקחו חלק במבצע הזה, האם הם ייכנסו ויפציצו שם בפורדו. זה רק היה לפני כמה ימים. קשה להאמין שרק לפני כמה ימים היינו במלחמה, מי יודע איך זה יצא, כן? והאם האמריקאים ייקחו חלק ואנחנו יושבים כאן כמה? 12 ימים? 14 ימים המלחמה? זה פשוט לא יאומן. לא יאומן שאנחנו יושבים כאן. לפני כמה ימים הלכנו לקנות סנדלים. הקניון היה מפוצץ. אנשים הולכים לעשות קניות כאילו לא היינו במלחמה, יום לפני. ואני שמעתי ברדיו איזה רעיון עם מישהו שנורא פחד. מה יקרה? מה יקרה? איך יגיבו האיראנים? כי הם כל הזמן מאיימים. יעשו ככה וככה, יעשו ככה וככה. כשנכנסים למלחמה, באמת לא יודעים איך נצא. יודעים איך נכנסים, לא יודעים איך יוצאים. נכון? וזה בדיוק המצב של החבר'ה האלה. הם עומדים להיכנס והם לא יודעים איך יצאו. ומשה מכיר טוב את העם העומד מולו, והוא מרגיש את החשש והחרדה. יותר מזה אנחנו זוכרים שהוא עמד במצב הזה, מצב דומה עם ההורים שלהם, בקדש ברנע, 40 שנה אחורה. והוא רואה את השיקול השכלי האנושי. העמים שם הגדולים, והם חזקים, איך נצא מזה? אבל הוא מבקש מהם אמונה וביטחון באלוהים, באלוהים שכבר הוכיח את יכולותיו לעם במצרים. בפסוקים האלה משה מבסס את הביטחון והאופטימיות להצלחה והניצחון בעובדות היסטוריות של כוחו ועזרתו של אלוהים בעבר, באותות ומופתים שהוא עשה עבורם. אני חושב שראינו אותות ומופתים גם עכשיו. באמת אני חושב מה שקרה שם בסורוקה, שהם פינו שם את כל המחלקה, אני חושב זה היה נס. אלוהים עשה ניסים, ראינו ניסים, ואני לא יודע אם אפשר, מישהו אמר צריך לכתוב ספר על כל הניסים שהתרחשו בזמן הזה. כן? יד חזקה וזרוע נטויה, גבורתו ואהבתו של אלוהים. ואם יש להם אמונה בו באלוהים, אז הניצחון אכן מובטח. וזו השורה התחתונה. לצעוד קדימה בציות ונאמנות, לחצות לצד השני, להתעמת עם אויב אכזר, חזק וגדול במלחמה, ובאמונה להיות בטוחים שאלוהים ינצח. אלוהים יעשה את זה לכבודו. ולכן כל כך חשוב, במיוחד שאנחנו מתכנסים, במיוחד על כל מה שעבר עלינו, להגיד תודה לאדון,
לחזור ולתת את הכבוד לאדון, כל כך חשוב. זה חלק בלתי נפרד מהעדות, ואני אומר, זה חלק מלהיות אור לגויים. כן? זה לתת את הכבוד לאדון על פועלו. בפסוקים הבאים, פסוקים 20 עד 26, הוא מפרט על מה עוד צפוי להם. נקרא פסוק 20. וגם את הצירעה ישלח אדוני אלוהיך בם עד עבוד הנשארים והנסתרים מפניך. לא תערוץ מפניהם, כי אדוני אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא, ונשל אדוני אלוהיך את הגויים האל מפניך, מעט מעט לא תוכל כלותם מהר, פן תרבה עליך חיית השדה. ונתנם אדוני אלוהיך לפניך, והמם מהומה גדולה עד ישמדם, ונתן מלכיהם בידיך, והבדת את שמם מתחת השמיים, לא יתייצב איש בפניך עד השמידך אותם. פסילי אלוהיהם תשרפון באש, לא תחמוד כסף וזהב עליהם, ולקחת לך פן תבקש בו, כי תועבת אדוני אלוהיך הוא. ולא תביא תועבה אל ביתך, והיית חרם כמוהו, שקץ תשקצנו, ותאב תאבנו, כי חרם הוא. ומעניין לקרוא בספר יהושע איך הדברים התרחשו כשהם כן עברו. אז אני רוצה לקפוץ קדימה ולקרוא עוד קטע קצת ארוך מספר יהושע. זה ממש לקראת סוף חייו של יהושע. יהושע בן נון שהוביל אותם בכל המערכה של כיבוש הארץ המובטחת, כן? אז הוא לקח את העם לשכם, ושם בשכם אלוהים מדבר דרך יהושע, והוא עושה סקירה היסטורית על מה שקרה, ואני חושב שזה רלוונטי לראות איך הדברים של משה התגשמו, ומסתכל אחורה יהושע להגיד הנה ככה זה קרה. ויאסוף יהושע את כל שבטי, אנחנו ביהושע פרק 24. ויאסוף יהושע את כל שבטי ישראל שכמה, ויקרא לזקני ישראל ולראשיו ולשופטיו ולשוטריו, והתייצבו לפני האלוהים. ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל בעבר הנהר, ישבו אבותיכם מעולם תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. ויקח אביכם את אברהם מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען, והרבה את זרעו, ויתן לו את יצחק. ויתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ויתן לעשיו את הר שעיר לרשת אותו, ויעקב ובניו ירדו מצרים. וישלח את משה ואת אהרון ואגוף את מצרים כאשר עשיתי בקרבו, ואחר הוצאתי אתכם. והוציא את אבותיכם ממצרים ותבואו הימה, וירדפו מצרים אחרי אבותיכם ברכב ובפרשים ים סוף, ויצעקו אל אדוני וישם מאפל ביניכם ובין המצרים. ויבוא עליו את הים ויכסהו, ותראינה עיניכם את אשר עשיתי במצרים, ותשבו במדבר ימים רבים. ואביא אתכם אל ארץ האמורי היושב בעבר הירדן, וילחמו איתכם, ואתן אותם בידכם, ותרשו את ארצם, ואשמידם מפניכם. ויקם בלק בן ציפור מלך מואב, וילחם בישראל, וישלח ויקרא לבלעם בן באור לקלל אתכם. ולא אביתי לשמוע לבלעם, ויברך ברוך אתכם, ואציל אתכם מידו. רלוונטי עבור המבצע הזה, כן? עם כלביא. ולא אביתי לשמוע לבלעם, ויברך ברוך אתכם, ואצל אתכם מידו. ותעברו את הירדן ותבואו אל יריחו, וילחמו בכם בעלי יריחו האמורי והפריזי והכנעני והחיתי והגירשי, החיבי והיבוסי, ואתן אותם בידכם.
ואשלח לפניכם את הצירעה ותגרש אותה מפניכם שני מלכי אמורי, לא וחרבך ולא וקשתך, ואתן לכם ארץ אשר לא יגעת בה, וערים אשר לא בניתם ותשבו בהם, כרמים וזיתים אשר לא נטעתם אתם אוכלים. ועתה יראו את אדוני ויעבדו אותו בתמים ובאמת, והסירו את אלוהים אשר עבדו אבותיכם בעבר הנהר ובמצרים, ועבדו את אדוני. ואם רע בעיניכם לעבוד אדוני, בחרו לכם היום את מי תעבדון, אם את אלוהים אשר עבדו אבותיכם אשר מעבר הנהר, ואם את אלוהי האמורי אשר אתם יושבים שם בארצם. ואנוכי וביתי נעבוד את אדוני. לגבי הצירעה, יש כל מיני פרשנים שמדברים על הצירעה, כן? אנחנו לא יודעים בוודאות מה זה היה. אולי דבורה גדולה ועוקצנית, כמו שאנחנו יודעים היום, זה הצירעה שאנחנו רואים בתנ"ך. יש כאלה שחושבים שזה היה מחלה. מחלה שאלוהים נתן לעמים האלה. מה שכן, הם היו שלוחים על ידי אלוהים, לעזור במערכה המלחמתית, לגמרי בשירות אלוהים, ובימינו אנחנו היינו קוראים להם יחידת לוחמים מטכ"ליים, כן? יחידה מיוחדת רק של אלוהים. בפסוקים שלנו אנחנו רואים גם הסבר למה ייקח זמן עד שינשלו את כל הגויים. לא תוכל כלותם מהר פן תרבה עליך חיית השדה. הוא כבר מכין אותם שאם חלק מהגויים זה לא יהיה זבנג וגמרנו, כן? זה לא הולך במכה אחת. זה יהיה תהליך והוא מכין אותם, זה צפוי. עצם זה שהם התחילו להתיישב ונשארו בכל זאת גויים שהם היו צריכים להתמודד איתם, זה לא אומר שהם כשלו במשימה שלהם. זה בעצם מה שהוא אומר להם. וממש הפסוקים האחרונים בפרק שלנו לגבי השלל הדתי שלהם. הפסלים היפהפיים מכסף ומזהב. תיזהרו. חובה לשרוף הכל. לא להתפתה. לשרוף הכל באש, כל האלילים. ממש להחרים. זה תועבה. גועל נפש. אלוהים קורא לזה מוקש. זאת אומרת, כנראה היה משהו יפה ומושך באלילים האלה, אבל זה כמו מחלה מדבקת, צרעת. לא רוצים להתקרב, לא רוצים להיות מושפעים בכלל. מי שלא מחרים את האלילים שלהם, הוא בעצמו יהיה מוחרם. עבדנו על הפרק הזה, זה היה חתיכת ארוחה. אני עובד על זה כבר שבועות, ואת הפרק סיימנו לעכשיו. אבל אני כן רוצה לקרוא לפני שאנחנו נסיים. ותודה לצוות ההלל שהבין, קורא מחשבות. אז אני אסיים במזמור פ"ד. מרווין חילק איתנו לקבוצה. תודה מרווין. אחרי זה נתפלל. למנצח על הגיתית לבני קורח מזמור. מה ידידות משכנותיך אדוני צבאות, נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות אדוני, ליבי ובשרי ירננו אל אל חי. גם ציפור מצא בית ודרור כן לה אשר שתה אפרוחיה. מזבחותיך אדוני צבאות מלכי ואלוהי. אשרי יושבי ביתך עוד יהללוך סלע.
אשרי אדם עוז לו בך, מסילות בלבבם. עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתוהו, גם ברכות יעטה מורה. ילכו מחיל אל חיל, יראה אל אלוהים בציון. אדוני אלוהים צבאות, שמעה תפילתי, האזינו אלוהי יעקב סלע. מגיננו ראה אלוהים, והבט פני משיחך. כי טוב יום בחצריך מאלף, בחרתי אסתופף בבית אלוהי, מדור באוהלי רשע. כי שמש ומגן אדוני אלוהים, חן וכבוד ייתן אדוני. לא ימנע טוב להולכים בתמים. אדוני צבאות, אשרי אדם בוטח בך. נתפלל. אבא אבינו יקר, אנחנו כאן בדור שלנו בארץ המובטחת רוצים להלל אותך, להודות לך, אבא אבינו יקר, שאנחנו כן, אנחנו גם נבחרנו להיות מקודשים לך. ואני תפילה עבור האחים והאחיות שלי כאן, אדון, תעזור לנו, צופים קדימה לשבוע מאתגרת, לשבוע אולי שגרתי. אנחנו זקוקים לך אדון, אנחנו רוצים שוב להודות לך אדון שאתה שמרת עלינו, תודה שהבאת אותנו לכאן, אנחנו רוצים להשתחוות לך, אנחנו מבקשים עבור עמנו שיהיו עם יהודי, מודה לך על פועלך. בקרב הגויים שאנחנו נגיד, אתה אל גדול, אתה מושיע, אתה עזרנו, ביטחוננו בך. תהיה עם האחים והאחיות שלי כאן, תעזור לנו כולנו להיות שונים, להיות מקודשים, בשם ישוע המשיח. אמן. תודה יונתן. אנחנו נקום ונשיר שיר לסיום, ואני מבקש מיגאל לסגור בתפילה. Can
פה ביחד. תודה שאחרי המון זמן שמרת כל אחד ואחד פה. אבא, אני מודה לך שאתה שומר על עם ישראל גם בתקופת אבותינו וגם היום. ואבא, אני מביא לפניך את השבוע לפני כולם, ותודה לך, בשם ישוע המשיח, אמן. שיהיה שבוע טוב לכולם.